הוא במקום להתעצבן, לעשות פרצוף חמוץ של תשעה באב, ככה, שימח את עצמו, הכל מאשר וזה. החבר שלו, זה שיש לו אחות בת 28, ראה ככה, אמר לו, תברך את אחותי. אני לא זוכר שוק אליי. הוא אומר לו, מה, עכשיו שמענו, והוא עבר קצת את השמש מגבורתו. אתה אהוב את זה לקדוש ברוך הוא, תברך את אחותי, אני רוצה, היא בת 28, אומר לו, טוב, מה השם שלה? ככה וככה. אחרי שבוע סגרו בור. תראה מה זה. בן אדם שמע את העלבון שלו, יכל להחזיר, הוא לא יחזיר, שתק, תדע לך, אתה אהוב אצל הקדוש ברוך הוא, יש לך פרוטקציות אצל הקדוש ברוך הוא. זה תולה ארץ על בית אמא. כן, נכון. טוב, בואו נמשיך עוד כמה הלכות. אבינו, תקרא. ערבית ושחרית, הלכה י' ב'. ערבית ושחרית, ובשפה אומר, יעלה ויבוא ברצה, ואם לא אמרו, בערבית אין מחזירים אותו בין ראש חודש יום אחד, בין שני ימים מפני שאין מקדישין החודש בלילה, מקדישין החודש בלילה, אבל אם לא אמרו בשחרית ומנחה, מחזירים אותו. יפה מאוד. אדם שלא אמר יעלה ויבוא בערבית, לא חוזר. למה הוא לא חוזר? כי לא היו מקדשים את החודש בלילה. זמן שבית המקדש, זמן שהיו סנהדרין מקדשים את החודש על פי הראייה, כמו עכשיו בפרשת השבוע שלנו, החודש הזה לכם ראש חודשים, החודש הזה לכם ראש חודשים, אז היו מקדשים את החודש לפי הירח. רואים את הבננה דקה, הפעם, זה הפעם הראשונה שרואים את הירח, ככה דקה מן הדקה, מיד שני העדים הולכים לירושלים, אומרים לבית דין, ראינו את הירח, בית דין היו חוקרים אותם, אם באמת נמצאת העדות שלהם מכוונת, בית דין היו אומרים מקודש, מקודש, היום ראש חודש. לא היו עושים ברכת הלבנה כמו שהיום? היו עושים ברכת השבוע. ברכת הלבנה זה אחרי שבוע. אבל ראש חודש... אבל לא היה מספיק מזל לעשות את ראש חודש, לפעמים חצי שעה, שעה, חצי יום. לא היו מקבלים את העדים, אלא רק עד שעת המנחה. מה זה מנחה? רק עד אחד בצהריים. עכשיו, עד שמעידים ועד שזה עצמו דעים? זהו, עד אחד בצהריים. יותר מזה, אומרים להם, החודש הזה מעובר, גם היום, גם אחר. נכון, זה נראה קצת מוזר, מה היום עושים? אנחנו רגילים שהכל כבר מסודר, מבעוד יום, הנה עכשיו נגיד ברכי נפשי, ראש חודש, הכל מסודר. הם לא היו ככה. היה... אבל זה המצווה, מצווה לקדש על פי הראייה. שאומרים כאילו שהרבן צריכים לומר שואלים את הבורא העולם, מתי הפסח? אני לא יודע, אני מתעלם מתי שה... מתי שבדין יחליטו. יחליטו. כן, ככה הגמרא אומרת. המדרש אומר על ראש השנה, שבראש השנה מלאכי השרת שואלים את הקדוש ברוך הוא, טוב, נו, מתי להביא את הספרים? כל אחד, ספר הזיכרונות, אומר להם, אנחנו נרד למטה, נראה, אם בדין פסקו שקידשו את החודש, אז משפט אלוהי יעקב. אבל אם לא קידשו, אז לא היום, אז מחר. כן? ככה זה. אתם יודעים שהחוזה מלובלין, היה אומר בפרשת השבוע, פרשת בו, יש מפרשת השבוע עד סוף החומש, כל החגים של עם ישראל רמוזים לנו בפרשיות האלה. פרשת השבוע, פרשת בו. יש לך מצוות פסח, ואכלו את הבשר בלילה הזה, אצלי יש ומצות. זה פרשת בו. פרשת בו זה על פסח. פרשה הבאה, בשלח, זה שביעי של פסח. מתי הים נקרע? בשביעי של פסח. ואז אמרו את השירה, אז ישיר משה, זה ליבן, והוא, זה שביעי של פסח. אחרי זה, יש לנו שבועות. אחרי זה יתרו, מתן תורה, קבלת התורה, העיקולות וברקים, ענן כבד על ההר, כל השופר, הולך לחזק מאוד, עשרת הדיברות, זה חג השבועות. אחרי חג שבועות, יש לך משפטים, ימי הדין הגיעו, משפט לאלוהי יעקב, ראש השנה, יום הכיפורים, כל בן אדם עומד למשפט. זה משפטים. אחרי משפטים,
תרומה, הגיעה חג הסוכות. הקדוש ברוך הוא אומר, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. הנה, הקדוש ברוך הוא שוכן, גם כשאדם נכנס לסוכה, שוכן בציל עד המאמנותה. יושב בצל האמונה, יושב תחת כנפיו יחסד, ככה תחת כנפי השכינה, זה סוכות. אחרי תרומה תצווה, ויקחו לי שמן זית זך, מגיע חנוכה, מדליקים את הנרות, שמן זית זך, כתית למאור. אחרי שמן זית זך, אחרי תצווה, אחרי חנוכה, שקלים. יש פורים, כתיסה, מצוות השקלים, ונתנו איש כופר נפשו, מחצית השקל, אחר כך כתוב, וקח לך בסמים ראש מור דרור. מור דרור אומר התרגום, מראה דחה. הגמרא אומרת במסכת חולין, מרדכי מן התורה מנהי, שנאמר, מור דרור, מראה דחה, תרגם התרגום, מראה דחה, מרדכי. אז הנה יש לך כתיסה, זה פורים. ואז אתה חוזר ויקל פקודי, זה כבר חזרה על תרומת הצווה. אבל מבו, בשלח, יתרו, משפטים, תרומת הצווה כתיסה, יש לך את כל החגים. מעגל השנה נכנס בפרשיות האלו. תראה, תקבל השראה מכל החגים. בו זה פסח, התחלה. בו זה פסח. כאילו התחלה, א' ב'. טוב. אז בערבית, מי ששכח יעלה ויבוא, אינו חוזר. ולכן, מי ששכח יעלה ויבוא בערבית. הוא לא אמר יעלה ויבוא. אמר ישר, יצא השם אל המלכה ישראל, ולתפילתם שעה, תפילתם מהירה באהבה תקבל ברצון, ותהיה לרצון תמיד עבודת ישראל עמך, ואתה ברחמך הרבים, הוא לא אמר שם יעלה ויבוא, אמר ואתה ברחמך הרבים, תחפוץ בנו, ותרצנו, ותחזנה עלינו משוחד לציון ברחמים, ברוך אתה השם. פתאום הוא שומע את זה שלידו, אומר, יעלה ויבוא. מה יעשו? יגיד למדני חוקיך, ויחזור בחזרה ליעלה ויבוא, או שזהו, חלס, פספס. יגיד ברוך אתה השם, או מחזיר שכינתו לציון. מה יעשה? למדני חוקיך, או יחזור בחזרה. יגיד אתה, בוא, מחזיר שכינתו לציון. איפה לא? יעלה ויבוא אומרים ברצה. זה לא עלה לציון. לא, אין תקנה, זהו. שתורות תחנות. לא, זה לא קורה. לא בערב. עוד מעט נראה את התחנות שאתה אומר. ולמה לא אומרים ברוך שם קוראים לכל העולם בית? איך יגיד שהוא קוראים לכל העולם בית? הוא באמצע 18, הוא באמצע לדבר עם המלך. אז למה למדני חוקיך? למדני חוקיך כי זה פסוק. ברוך אתה השם למדני חוקיך. שאין לו בחל בתלה. זה בפרק קוף יוטט. מה זה ברוך שם קוראים לכל העולם בית? זה, התוספות במסכת ברכות כותבים, זה כמו תיקון לאדם שאמר שם השם לבטלה. זה מה שאני מכיר פעם, רק זה מה שאומרים פעם. מה? זה כשאדם ברך והוא לא היה צריך לברך. כמו שהזכיר שם השם לבטלה, אומרים ברוך שם כבוד מלכותו על העולם ועמים. תביא לי גמרא בסדר. זה מה שאני זוכר שאומרים פעם רק ככה. שמה? ברוך שם כבוד מלכותו על העולם ועמים. זה לא תיקון. שלך למדתי משהו. כל החיים בצפר. עכשיו מתים טיפשים. בכל אופן, למה בתים טיפשים? תלוי מי, מי שלמד, לא יישאר טיפש, מי שלא למד, אני באמת. יחיה כמו טיפש. כמה שלמד תמיד חסר לו. מה? כמה שבן אדם ילמד תמיד חסר לו. הקדוש ברוך הוא עושה בכוונה שהאדם ישכח את מה שהוא לומד. כי אם ככה, אז בן אדם לא היה לומד. חוץ מהרב עובדיה. וגם הוא היה יושב ולומד. הוא לא היה שוכח. הוא היה לומד, מה אתה רוצה? הוא היה ממשיך לסוכח. ואיזה קשור, הוא לומד גמרות 40-50 פעמים. כמה? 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 40-50-60. הוא אומר שאתה זוכר הכל חוץ מהטלפון של הבן שלו. הוא אומר שאתה זוכר הכל חוץ מהטלפון של הבן שלו. הוא אומר שאתה זוכר הכל חוץ מהטלפון של הבן שלו. הוא אומר שאתה זוכר הכל חוץ מהטלפון של הבן שלו. הוא אומר שאתה זוכר הכל חוץ מהטלפון של הבן שלו. הוא היה פעם אחת שחכם שלום, ראש הישיבה שלנו, אז הוא סובר שלא עושים תחינה בשבת. הוא מוסר שיעור בשבת קבוע. כל שבת, יותר מ-45 שנה. כל שבת מוסר שיעור בהלכות שבת. שיעור עמוק. ולפעמים לומדים סעיף קטן אחד, כל השיעור. שתי שורות, אתה מתעכב עליו.
שעה וחצי. טוב, עכשיו, זה הסיפור הישן, זה כמה... יותר מ-20 שנה הסיפור הזה. בכל אופן, הם למדו פעם בשיעור על עשיית חינה בשבת, והוא דיבר על, כל, דיבר על הנושא, הביא את כל הראשונים, את כל האחרונים, והוא המסקנה שלו היה, אסור. אסור לעשות חינה בשבת. למה אסור? רגע, רגע. טוב, עכשיו אני באמצע הסיפור, לא באמצע הסיפור. אנחנו נגיע בבן איש חי בעזרת השם, פרשת משפטים ולכל קלש, עוד כמה שבועות נדבר על זה, כמה שבועות, עוד כמה חודשים. אני רוצה שתבוא גם עוד כמה חודשים. כל שבוע תגיד, אולי השבוע, אולי השבוע. הוא לא יודע מה לעשות, היה גם בשבת חינה. בשבת חינה, בשבת. בשבת היא עושה חינה? כן. אז שתעשה בשינוי. הבנתי רק אם משהו מקטוש אסור, אבל חינה בעצמה. לא לעשות קרנגים. זה כמו מגבל, כמו לש. לעשות בשינוי. כאילו, מדבל, כאילו, אתה לא מסיבים, לא זוכת את המורות, אתה אמר, ומה שאין בעיה. לעשות רגיל? כן. מים ולימון. אחרי כל כך אני אגוב. מותר גם לא, גם רגיל, אבל מי שיכול לעשה לפני שבת, ולא בגלל, אבל גם אם עשה רגיל, זה בסדר. טוב. גם הסיפור מהלודים, שפות. גם הסיפורים לומדים. אני חושב שבדקות. אני חושב שאני אקיד. אם תבוא קודם, זה לך מקום קבוע. טוב, אני יודע טוב, בסדר. זה רק כיסא קבוע. כל אופן. סמיר, אתה קרצה. טוב, הוא יצא לא שעשו. אז אמרו לו הבחורים, אמרו לו הבחורים, עזוב את העזור לנו. אמר לו, אמרו לו הבחורים לרב, לראש הישיבה, אמרו לו הרב, הרב עובדיה מתיר. אז מה אתם רוצים ממני? שיתיר. אני אוסר. אז אמרו לו, הרב, בוא נזמין את הרב עובדיה לפה, לישיבה. מבקש ממנו שימסור שיעור על זה. ונשמע. מה, נראה? מה אתה אומר, מה הוא אומר? זהו, את הרב שמענו. אבל הרב עובדיה מתיר. שיבוא, ידבר. אז אמר לה, בסדר. עוד כשהרב עובדיה היה בישיבה. הזמינו את הרב עובדיה, וביקשו ממנו שימסור שיעור על זה, על לש בשבת, על תחינה. דיבר. טוב, אחרי כמה דקות, הוא מדבר, אחרי כמה דקות, עמד איזה בחור אחד, חריף גדול, אומר לו, כבוד הרב, יש לי שאלה, טוב, תשאל. הרב, במקום זה וזה, כתוב מפורש שאסור. אז הרב אומר לו, מה שכתוב שמה, זה הרי עניין אחר, זה לא קשור לפה. והסביר לו. סגר חלום. הרב עובדיה ממשיך לדבר, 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 לדבר. עוד כמה דקות עוברים, אותו אחד, יש לו שאלה. הוא הכין את הנושא לפני כן, ככה, חזק. יש לי שאלה. לא, יש לי שאלה. וכל הישיבה ככה שומעים. זה 250 בחורים, הרבנים של הישיבה, יש לו שאלה. הוא אומר לו, בוודאי צריך אומץ. אבל צריך בחור ככה מיושב וחריף. שלא יתבלבל מזה שיש הרבה ככה, זה, מהמעמד. טוב, שואל שאלה, הרב, במקום זה וזה, כתוב ככה וככה. וזה סותר את מה שהרב אומר. הוא דיבר שם על עניין אחר, וזה תעיין שם, זה לא קשור. פה הסביר לו. טוב, נמשיך. עוד פעם, עומד, שואל שאלה. אחרי הרבה פעמים, נמאס לו כבר לרב עובדיה. מסתכל, אוף, הבחור הזה לא רוצה לתת לנו לדבר. אומר לו, תגיד לי, כמה פעמים למדת את מסכת שבת לפני שאתה שואל שאלות? אומר לו, אולי 4 פעמים. אומר לו, אני, לפני שהתחלתי ללמד הלכות שבת, למדתי את מסכת שבת 400 פעם. אתה 4 פעמים התחיל לשאול שאלות? תלמד 400 פעם, תראה אם בכלל יהיה לך שאלות. תראה מה המושגים שלהם.
הם מה המושגים? זה עונה על הדיון. אני לא רוצה להשתק. דברים שנה. הנה, יובל. יובל? לא, הוא 300. הוא יכול להקשות, היחיד שיכול להקשות. 300. אבל זה הבן שלו אמר לי. מה? הבן שלו אמר שהוא למד. זה הוא דיבר במקום, על מקום אחר. תאיים למדו. הוא אמר, הוא דיבר, הוא למד מסכת יבמות, כאילו ארבעים פעם. בלימוד הראשון אולי. אולי בלימוד הראשון. בסדר, יכול להיות, זה פעם, אני לא יודע. יכול להיות ש... אני גם ארבעים פעם אני מפעם, אני שאני אמד פעם אחת. מה זה ארבעים פעם? ארבעים פעם אפשר לזכור בכלל. אי אפשר לזכור? לא רצו. מה זאת אומרת, מה לזכור 40 פעם? איזה עוד לא רצו בבוד? שתי מ-40 פעם? למה לא זוכר את השס? אני אגיד לך, אתה לא עברת את הכל. מביאים ירושלמי שמי שברך ולא היה צריך אומר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, וכן נכון לומר על כל ברכה לבטלה ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. זה כמו תיקון למי שאמר שם השם לבטלה. זה על כל ברכה של לבטלה שהוא אמר אותה סתם. שתית וברכת עוד הפעם. כן, תגיד ברוך שם, אז תגיד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. זה לא לבטלה, זה למה לא לבטלה? כן, לא היה צריך להגיד את זה, זה ברכה שאני צריכה. גם, נגיד ברור שהם כבוד מלכותו לעולם ועד. למה? ששתיתי. אבל זה כשאומר שם, זה כשאומר ברוך אתה השם, אין מה לתקן. אבל כשיש אפשרות לתקן, כמו למשל, אמר ברוך אתה השם, לא צריך לברך, רגע, לבדן את מוקחה. ואז אני... אה, כשהוא באמצע. כן. אבל כשהוא גמר את הפסוק, אתה צריך ברשיבות עליו. נגיד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. זהו, גם, נגיד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אם הוא באמצע, אם ככה, ברוך אתה השם, אלו, אז יכול להמשיך מה שאומרים במערך דוד, ברוך אתה השם, אלוהי ישראל, אבינו לעולם ועד העולם. זה פסוק. מי אמר אלו, אחי? במערך דוד, אתה לא יודע מה על פה. אז תתחיל ללמוד את הפסוק הזה בעל פה. שעל הצד שפעם תתקע ותגיד ברוך אתה השם אלוקי, במקום נו, אז מישהו אחר יגיד לך נו, זה לא ברכה, אז תגיד אלוהי ישראל, מעולם ועד עולם, השם הגדולה. זה התיקון. עכשיו, רק נסכם את ההלכה הזאת. בליל ראש חודש, בליל ראש חודש, שמי ששכח יעלה ויבוא, לא חוזר. אם אמר, ואתה מרחמך הרבים, תחפוץ בנו ותרצנו, ותחזנה עלינו בשולחן לציון ברחמים, ברוך אתה השם, אמר שם השם, שומע את השני לידו אומר יעלה ויבוא, ימשיך המחזיר שכינתו לציון. לא אומר יעלה, לא אומר שם על המדן יחוקך ויעלה ויבוא. למה? כמו שאמרתי. למה? בגלל שבערבית, אם הוא היה שוכח לגמרי, היה חוזר או לא היה חוזר? לא חוזר. אז גם מה תגיד למדן יחוקך? כי לכבוד מה תגיד למדן יחוקך? מה אתה עכשיו קורא תהילים? באמצע התפילה לא קוראים תהילים. זמן תפילה לחוד, זמן תהילים לחוד. באמצע 18 זה לא זמן של תהילים. מתי אני אומר שהוא כן יצטרך להגיד למדני חוקיך, זה בבוקר, בשחרית. לא דווקא בבוקר, כל תפילה, זה הכלל, תראו לכם. כל מקום בתפילה, שאם אני אשכח, אני אצטרך לחזור, אז תגיד למדני חוקיך. אבל אם זה הזכרה כזאת, שאם אני שוכח, אני לא חייב לחזור,
אז לא אומרים למדני חוקיך. זה בברכה עלינו, גם כן. גם בברכה עלינו אותו הדבר. למה? כי אתה צריך לחזור? לא, אבל יש לך, אתה יכול לתקן בשמת קולנו. אבל בכלל, אבל מקומו זה בברכה עלינו. בערבית לא אומר עלינו. אז בערבית לא אומר למדני חוקיך, כיוון שאם שכח לא חוזר, אז לא אומר למדני חוקיך. זה הכלל. כל מקום שאם אתה שוכח אתה חוזר, תגיד למדני חוקיך. אם אני אשכח לגמרי, אני לא אחזור, גם תגיד למדני חוקיך. כי באמצע התפילה לא אומרים פסוקים. מתי אני אגיד לך, תגיד פסוק, שיהיה לך שם שם לבטלה, כי אם אתה תשכח, אתה תצטרך לחזור כמה ברכות אחורה, אז כאן עדיף לעשות איזה תיקון כזה קטן מאשר תלי גדול. זה הלכה. ברוך הוא אדוני אלוהינו, מלך העולם והמלואים, רבי חנינא בן עקשיא אומר, עשה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. בכלל הכי הרבה להם תורה ומצוות שנאמר על פני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.